אנחנו כאן בפתיחה של תיבות. אוקיי, 3 שלבים, אין פה לג'נדרי. ירום, תעשי ממך. שתוק! יאללה. נעבור לקראון. אוקיי. 10 טוב, אין פה לג'נדרי. כפשו, אין פה. אין כל לג'נדרי. עכשיו לקלאס. לא, אפיק צ'ייס. עכשיו לא וחם. 1 לבייבי דרגון. 3 ללייטנינג. בינתיים הדבר הכי גרוע שראה. אוי. איזה טבעה גרועה. אומייגאד. זה טבעה. לי תראה איזה טבעת אפיק צ'ייס גרועה. זה טבעה אפיק צ'ייס הכי גרועה שראיתי בחיים. עכשיו לקלאנג'ס. אוי. רום, יש סיכוי פה. אבל זה רק לבל 9. זה היה לבל 9. בואנה, כל מיני. טוב. תציר, אתה צריך מלא קומונים, כל מה אין פה, לא צריך מספיק. איי. מה 175? והאפיקים הם 3 ריז. לא הבאנו את המדע פתיחתנו. לא מצאת האפיק הכי חרב. רגע, עכשיו נעשה משחק או זה לא? קרב. תעשה קרב. יאללה רוב יש מיינר למי שלא יודע. יש לו מיינר או אין מיינר הוא מאוד נחמד. הוא שיפר עכשיו את הגולן בה. אם הוא יצא לשמוע ירום, יכול להיות לך עכשיו לג'נדרי. אם יצא לי עכשיו לג'נדרי צ'סט אני מזה. יכול להיות, כי יצא לך מה הקרב האחרון שלך יצא לך אפיק צ'ייס? עשית עוד קרבות אחרי זה? כן, ברור שעשיתי עוד קרבות אחרי זה. אפיק צ'ייס? איך עליתי לארנה? כן, בטח. איזה טיפות קיבלת? סילבר. איזה? היית יכול לקבל לפני זה לג'נדרי צ'ייס. לא, זה לא ככה. זה רוב הפעמים ככה. אוי, איזה נח. גרוע הוא עושה. פתאום הוא שם לו חצים והוא מיובש. איזה בן. אוי. מי פליץ? זב. זה רך של משהו. זה של, לא יודע. שלי. אבל זה רך של נוס. מי היה רך של זה? גובלין, נו מיינר. היה מצחיק. איך זה כל הזמן זר? אם לא, לבל 2. ואתה צריך לקפוץ אולגה. לא הרגשתי טוב. שהוא יבוא לך, אני יכול להוכיח לך שהוא אמר את זה, הוא שלח לי בוואטסאפ הודעה קולית, אין לי לקפוץ אולגה. מה, לא היית? לא הייתי. פשוט הוא גם שלח לי הודעה קולית. ושלחנו ביחד אחרי שהוא התחרק טיפה ממני. הוא אמר לי לקפוץ אולגה, לי לקפוץ. קפצת? לא. תלכי לי על מאוג ריידר מיינר. זה על השולחן של לא, שים מיינר. לא, יש לי חצי איתי, בוא תבוא לחצי שלי, זאתי מחרפנת המוח, אחרי זה תגיד לי לבנת שכולנו נצרקים על השולחן שלה. לך קיבינימט, יא מניאק! לך קיבינימט! איזה בנז. איזה דפוק. יום ראשון. תשמע אחי, ראיתי משהו, יודע איזה בג היה בהוט? ראיתי ב3 בלילה גולדסטאר פרק 30 הגמר הגדול. אין מצב. באמת, אפילו בוא תראה בבית שלי. למה היה? לא ראיתי את זה עוד. למה? מה? זה היה ב3 בלילה. למה לא הסתכלת? זה לא יכול להיות, איתי. אם זה יכול להיות ולא היית מסתכל, הייתי הורג אותך. אז אני שואל מה לשאול. זה גם לא יכול להיות בחיים. זה יכול להיות בטעות. זה לא. כן. שהיא כמה דמג'. זה לא בשידור ישיר, מה נראה לך? מה פתאום יעלה קשר? מה הקשר? יש לו חצים. מה אכפת לי? לא כיף מי שנגיד ברלד הוא אח שלו, כי אז ברלד היה מגלה לו מה היה. ברלד יצא את מרגבת. לא, כן. בפרק של הבובות הוא יצא גבר. יום הולדת. אבל הוא יצא באמת את מרגבת. מה היה אתמול? שהוא אמר כן, ראיתי. איזה בובות? שחילקו שלי הוא חילק. איזה מניאק. של מיינר. What the fuck? קוקורוקו. גיים אובר. בואו תבאס אותך משחק. בוא נראה איזה טבעה. סילברטס! גוד! זה אחרי כמה משחקים משיגי... לא. כן. למה לחיתי את התמה?